אני אלי אסף, נולדתי גדלתי בצפת, במשפחה חרדית. למדתי בישיבות, לא עשיתי צבא. אחרי סביבות גיל 20 עברתי עולם. רוב הזמן חייתי בתל אביב. ממש לא מזמן עברתי פה לירושלים. אני מצלם ועובד בחברת תקשורת. בן 30, אני בן 30. בסיני זו לא פעם ראשונה שהייתי, הייתי לפני כן כמה פעמים, אבל עבר מהפעם האחרונה שהייתי שם, עברו כמה שנים. סיני זה גן עדן אמיתי, שאין כמוהו, מקום מהיותר מיוחדים שבן אדם יכול להיות בהם. כמובן שבגלל כל המצב במצרים, זה לא היה נראה כאיזה אופציה במשך הרבה זמן. לפני החג של סוכות, שעד הרגע האחרון תכננתי לעשות אותו עם המשפחה, היה ככה פתאום במצטבר בדיוק אחרי תקופה שמצרים כחווה בחדשות הרבה זמן, ופתאום היה איזה חודש של רגיעה, וזה היה איזה מחשבה של it's now or never. כדאי לנצל את ההזדמנות הזאת, רגוע שם עכשיו, שקט. אני גם די יודע שהמקום בטוח, לפחות כל עוד אתה לא נכנס לעומק או מסתובב בערים. אז עשיתי את זה. הצטרפה אליי בחורה שרק הכרתי אז, היום היא כבר חברה שלי מאז, שבזכותה אני נמצא כאן. זהו, ירדנו ביחד לסיני, ערב חג סוכות. הכל באמת היה גן עדן שלא יתואר. זה מקום, והפעם זה היה אפילו עוד יותר, כי זה היה מקום פשוט שלנו, חלקת גן עדן פרטית, ריקה מאדם, על שפת הים. השמיים עוד היו בהירים, היה ירח מלא, הים סוף. היה פשוט מדהים. בלילה הראשון, וככה בלי שאתה מבקש אפילו זה, פתאום מגיע מישהו ומביא לך איזה עשב יפה ולא חוקי כל כך במדינות מסוימות. הביא לנו ממש ככה שני פרחים גבעולים נהדרים. האמת שבסיני לא כזה השתמשתי בזה. אתה לא צריך איזשהו זה, אבל מדי פעם ככה יצא לנו לעשן ג'וינט כאן, ג'וינט שם. העברנו 4 ימים בחופשה נראה לי, כשלבסוף אני הייתי צריך לחזור לארץ לצורכי עבודה, ולה היה קשה להתנתק, אז ארגנו עוד חברים שיבואו מהארץ. ואני יצאתי לכיוון הגבול באותו לילה. אז את חטאיי אני מזכיר היום. היה לי קייס כזה של טבק, כמו זה רק מבד כזה, יותר יפה. ובקייס הזה, ידידנו הגרס נכנס שם בפנים. זה לא היה כמות כל כך גדולה, אבל גם לא כמות כל כך קטנה. אני מגיע לגבול. האמת, באותו רגע, כשנזכרתי שזה עליי וזה, ורציתי לעצור ולזרוק את זה, וכבר לא יכולתי, כבר אתה ליד החיילים המצרים, וניסיתי לחפש פינה, איפה אני אלך, כבר אוקיי, אמרתי, נו, נעבור את זה, מה... זהו, הגעתי למעבר גבול, ושם מעבירים את התיק בשיקוף, והוא עוצר אותי. הוא הוציא את הקופסה של הטבק, הוא פתח אותה, הוא הסתכל, מופתע כולו, מאיפה השגת כזה חומר טוב. הוא כזה נהנה מאוד להסניף את זה.
כמה פעמים, כאילו, וזה, מה, איפה במצרים משיגים היום כאלה דברים? ואז יא אילי, יא אילי, אינטג, קלבוש, לכמה שנים טובות, ככה הוא אומר לי, בערבית, איכשהו אני מצליח להבין חלקים. זהו, משם גוררים אותי לבית המעצר בטאבה. לוקחים אותי, זה לא רחוק, מרחק של שתי דקות. מאוד פחדתי באותם רגעים, אתה לא יודע בפני מה אתה הולך להיכנס. אף פעם לא הייתי בכאלה מקומות בחיים, במדינות מתוקנות, אז במדינה כזאת, אתה לא יודע מי הולך להיות השכנים שלך, מי הולך להיות האנשים שם, עם... וככה דלת ברזל כבדה עם איזה סורגים, ואתה נכנס למקום שהוא ממש כמו בור כזה, אתה מסתנבר מיד, יש שם אור מאוד שמסנבר כזה 24 שעות לא מפסיק, עם רעש מטורף של ונטה שעושה רעש נוראי באוזניים 24 שעות גם. ובהתחלה אני ככה ממצמץ בעיניים, מנסה לראות, ואני רואה רק ככה דמות אחת בפנים, בהתחלה שוכבת על הרצפה, והוא קם כזה, ובחור שחום עם רסטות כאלה. ברגע הראשון הכל נראה לך מפחיד, והגנרל המצרי אומר לי, don't worry, don't worry, תיכנס, ואני כזה נכנס, ואז הדלת סגרת בטריקה חזקה, ואני מבין שעכשיו יש לי זמן להבין. ואני ככה עדיין בהלם, לוחץ לו את היד, ואני לא זוכר בדיוק, כאילו עברו כמה רגעים עד שהבנתי שהבחור מדבר איתי בעברית. בעברית של ישראלי לכל דבר, כאילו בלי טיפת מבטא, עברית כאילו, הבחור מדבר איתי, ואני כזה, היי, מה אתה עושה פה, כאילו, איך הגעת לפה? ואז הוא מספר לי את הסיפור המטורף והבלתי יאמן. וטוב, הבחור אריתראי במוצא שלו. הוא הגיע לארץ דרך ההברחות של הבדואים שמבריחים את כל הזרים לכאן. הבחור הצליח בארץ, יש לו ראש על הכתפיים, הוא למד עברית, אפילו כתיבה, הוא ידע קרוא וכתוב בעברית. אבי, כולם קוראים שם, לא שם אבי. אבי, אביאל, פה בארץ למדתי שאביאל זה אבלל. והוא פתח מסעדה בתל אביב, בנווה שאנן. הייתה לו מסעדה. זהו, יום אחד הוא משך סכום כסף גדול בכספומט, ועצר מונית. הוא לקח את המונית, ובעצם במונית הזאת חטפו אותו, מתל אביב לבאר שבע. סיממו אותו בגז מדמיע, ריסקו אותו במושב האחורי ממש בצורה שכואבת. לקחו אותו כל הדרך לבאר שבע, ושם הוא היה פרק זמן של תקופה שהוא לא יודע, כי הוא היה פשוט מתחת לאדמה בחושך, פה בארץ בבאר שבע. היה שם זמן שהוא לא יודע לאמוד אותו כמה, עד שיום אחד הוציאו אותו בשיירה שהולכת לחצות את הגבול המצרי. אני מניח שהם רצו את הכסף שלו כמובן, ורצו גם להשתמש בו ככופר לבני המשפחה שלו. הוציאו אותו בשיירה עם נשקים, עם שהוא לא יכול לברוח, לא יכול לעשות כלום. הוא חיכה שהם יעברו בלילה ליד איזושהי עמדה של חיילים מצרים, ואז הוא ידע שברגע כזה הם לא יראו בו, כי זה יעשה רעש וזה יעורר את כל ה... אז הוא ביקש רגע לעצור להתפנות, וברגע שהוא עצר עליה, הוא התחיל פשוט לרוץ במהירות. הם קלטו את זה מיד, זרקו עליו סלע כנראה די גדול, שריסק לו את הכתף ואת הצלעות פה. והוא המשיך לרוץ. ואביאל רץ כל הלילה. וראה את האורות, וחשב שהאורות הם של אילת.
עכשיו שהוא רץ כל הלילה לאילת, למזלו הרע הוא רץ את כל הדרך לטאבה. זהו, הוא רץ לזרועותיהם של החיילים המצרים, ומאז הוא פשוט שם עד שאין לו שום אזרחות, אין לו אף דורש. אז הוא מוחזק במעצר בכלא המצרי שם. זה בעצם מקום שמחולק לשני חדרים. חדר אחד אתה לא רוצה להיכנס לשם, אתה לא רוצה להריח מה שקורה שם, אתה לא רוצה לראות את החולדות ואפילו נחש שהיה שם. אבל היו גם דברים מאוד יפים שראיתי. יש לו כישרון של ציור, הוא גם שר, הוא חרט שם ממש דברים ענקיים על הקיר ככה, וכל מיני משפטי חופש, הוא חרט משהו על גואטנמו. אני לא יודע מה הקשר אליו. לא יודע, אבל כנראה כמושג של חופש או משהו, ויונה ענקית ממש על כל הקיר, ומאוד יפה, יונה עם צרור של מפתח שנראה חצי צלב חצי מפתח, ולימדתי את אביאל שהוא חולם להיות זמר, לימדתי אותו את המילים של Imagine, ג'ון לנון, והוא כל כך אהב את המילים האלה, וככה הוא רצה שאני, זה, יגיד לו את זה בעברית, ויגיד לו זה, והוא אמר שהוא ישיר את זה יום אחד בשפה שלו. כשהמשפחה שלי, אחים שלי, שני אחים שלי, הצליחו להקים חמל בארץ, שיכולים ללמד פרק ואיך לפעול. זאת אומרת, זה היה מאוד קריטי שהעניין לא יגיע לתקשורת, קודם כל. כי אם זה היה מגיע לתקשורת וזה היה הופך להיות, קודם כל הכבוד של המצרים, אנחנו נשחרר מישהו מהמערכת שלנו בגלל שיש אצלנו משפט, יש אצלנו זה, זה לא זה, וכמובן זה גם הופך לאיזה שהוא נגושייט מדיני וכבוד של מדינות, וזה הופך על הגב שלי, כנראה שלא הייתי רואה אור יום. והיה מאוד חשוב לשמור את זה סיקרט, ומצד שני כן לטפל, לעשות מה שאפשר. והם הצליחו להפעיל אנשים בדרגים הכי גבוהים, אבל שיפעלו חכם ולא יעלו את זה, כי העניין היה כן להשאיר את זה בינתיים בדרגים הנמוכים, להשאיר את זה כמה שיותר נמוך, שזה לא יגיע להיות איזשהו סיפור. כאילו מהרגע שהגעתי למעבר גבול ועד הרגע שיצאתי, 3.5 ימים. ובכלא, כל הזמן בכלא, שיננתי את המספר של אחותו פה בארץ. יש לו אחות שגרה פה בארץ, הוא אומר לי, יש לי אחות, קוראים לה עדי, היא גם מדברת עברית מצוין. אף אחד לא יודע איפה אני. בבקשה, אם אתה יכול... ואני הרגשתי כאילו פשוט, אני לא מאמין גדול, אבל יש רגעים, כאילו, הרגשתי שפשוט, אם אני פה רק בשביל להביא דרישת חיים מהבן אדם הזה, זה שווה את כל הסיפור הזה. ואני מתקשר, שיננתי את המספר שלה ככה בעל פה, אני לא טוב בזיכרון. זה כנראה מספר שאני לא אשכח בחיים. אני, את הפלאפון שלי בקושי אני זוכר את המספר, אבל את שלה אני בטוח לא אשכח. אני מתקשר אליה, והיא מספרת לי שממש בשבוע שבו התקשרתי אליה, התקשרו אליהם בדואים מסודן. שדרשו דרישת כופר, אמרו להם שאביאל נמצא איתם ושהוא פצוע ברגל, כנראה שהם לא ראו איפה הם הצליחו לפצוע אותו, והם עמדו לשלם כופר, או חשבו שהם צריכים לשלם כופר בשביל לשחרר אותו מסודן, כנראה אולי זה היה באמת התכנון היעד הסופי שלו. ואחותו סיפרה לי שכמוהו, כמו אביאל, יש עוד 20 או 30, אני לא זוכר כמה היא אמרה, שנעלמו מלב תל אביב, ואף אחד לא יודע מאז איפה הם ומה קרה להם. זה לא גאווה גדולה בטח שעשיתי את השטות הזאת, אבל אחד היא גם שאני לא מתבייש יותר מדי, אני אדם חופשי ומותר לי לעשות מה שאני רוצה. אני גם אדם טיפש שלקח את הסיכון הזה אולי, ו... בסדר, הייתי צריך לשלם את המחיר של זה גם. אבל אני לא מתבייש במה שאני עושה, והלוואי, הלוואי שמישהו ישמע את הזעקה של הבן אדם הזה שקלו עד עכשיו שם, וכל מה שהוא צריך שמישהו יכיר בו,
מישהו ייתן לו איזשהו גב, איזשהו חסות, איזשהו... אחרת הוא ישכב שם כל החיים שלו, לבד, באור, 24 שעות, ברעש הזה. ולי עוד היה חברה, היה אותו. הוא מערך שם מדי פעם אנשים שהם נעצרים ליום יומיים, והוא מערך אותם לחברה. אבל הוא שם לבד 24 שעות ביממה, ובעינוי, עינוי שלא נגמר. והוא לא מאבד את זה, הוא לא מאבד את זה, ובזכותו גם אני, באמת, הוא נתן לי כל כך הרבה כוחות, אני חייב לבן אדם הזה כל כך הרבה. ולצורך העניין, לא שזה משנה, הבחור ישראלי. הבחור ישראלי לגמרי, כאילו, ישראלי לכל דבר ועניין. ואני חושב שמדינת ישראל צריכה לקחת אחריות. עכשיו, אתה שומע כזה סיפור, ואתה לא מאמין, כאילו, אם אני לא הייתי שם, לא הייתי מאמין שיש כאלה סיפורים, שאנשים נחטפים בצהרי היום מלב תל אביב. ושאנשים, כאילו, זה נשמע לך, לא אמין הסיפור הזה. ובאמת, אם לא שהייתי שם וראיתי את הבחור, ושמעתי את הסיפור ממנו, והוא שם בכלא המצרי, שוכב לידי, כאילו, ואני רואה את זה, זה אמיתי, כאילו, זה... לא הייתי מאמין שדבר כזה יכול לקרות. כאילו... באיזה מין מדינה אנחנו חיים, בן אדם נחטף באמצע, בצהרי היום, מלב תל אביב.